לפני כמה חודשים סיפרנו לכם כאן על תופעה מאוד מטרידה, סחר בטלגרם ברישיונות מזויפים של חשמלאים, וזה מסוכן, הנה. ברגע שפותקים אותך במאגר, אתה רשום, גם אם מישהו ילשין, אתה מציג את הכרטיס, אתה אומר, הנה, בבקשה, זה מישהו משלנו, מתוך המערכת שרושם את כל הנתונים שאנחנו אומרים לו. תעודת חשמלאי, הוא עולה 4,000 שקל. תודה, זה אנחנו לוקחים פה סיכון תוקף, הוא עד 10 שנים. רשאי להרוג בכל תוכניות החשמל ולבצע את כל עבודות החשמל. למה זה מסוכן? הנה, תראו, אתם מזמינים אחד כזה הביתה. בן אדם מזמין חשמלאי קומבינטור אחרי שהוא מרגיש זרמים בזמן המקלחת. זה מה שעשה החשמלאי. העבירו חוט חשמל בתוך המקלחת, ליד הראש של הדוש שם, תסתכלו. ואם זה נשמע לכם מוכר, כך בדיוק מתה שני ברדיצ'בסקי, ערב חתונתה לפני מספר שנים. כאילו לא למדנו פה כלום. יוני יוזיהו, החשמלאי שפרסם את הסיפור הזה, שלום. שלום, אחר הצהריים טובים. כן, אז יש סיפורים שצריך תמונה אחת בשביל להבין אותם, והתמונה הזאת של הקבל שממש יוצא מתוך המקלחת, זה כל הסיפור פה, חברים. עכשיו, אני ראיתי את זה אתמול ונעתקו לי המילים. עד לאן שוק החשמל הפרוץ במדינת ישראל התקדם? ממש סכנת נפשות. וזה מתחיל כשאותו סוחר פותח את המים, וכאמור, הוא מרגיש איזה שהם זרמים חשמליים תוך כדי המקלחת ונבהל. כן, הוא מספר שכבר כמה חודשים הוא מרגיש שקצוצים, זרמים במים, בעל הדירה שם מביא חשמלאי, אני מרשה לעצמי לומר חשמלאי במרכאות, אני רוצה להאמין שחשמלאי בעל רישיון ממדינת ישראל לא יעשה דבר כזה, והוא מוצא את הדבר הזה, וכאשר זה ממשיך, הסוחר פונה, אני מגיע, רואה את הדבר הזה ונדהם. תסביר לי, מה בדיוק עשה שם הקומבינטור הזה במקלחת? הוא פשוט ניסה לקחת חוט צהוב ירוק, כאילו כביכול הערקה, לחבר אותו לצנרת מים, לברזים, ולחבר אותה לאיפשהו מקום מחוץ לבית, שאפילו לא ברור איפה זה מחובר. הלקוח כמובן עדיין המשיך להרגיש שקצוצים, כי אין שם הערקת קינה באמת. כן, אז כאמור, זה לא רק קצוצים במים, זה אירוע שיכול להסתיים במוות, זה בדיוק מה שקרה לפני כמה שנים. מי שאיבדה את חייה, בגלל איזו שטות כזאת. הייתה בשבוע של החתונה שלה, בשבע ברכות. כן. נכנסה להתקלח ונהרגה בדיוק לדבר כזה, מחוסר הערקה, וחפריות בחשמל. גם פה יש לו ילדים, יש לו משפחה, מסוכן מאוד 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 מאוד. הקצוצים האלה זה בעצם חשמול. שעובר דרך הצנרת ברזל ומגיע אליו... כן, ואנחנו מדברים כמובן על אירוע נקודתי, אבל אתה רואה כל הזמן כאלה. זה לא שאתה אומר, אני רואה כזה פעם בעשור. עבודות של חשמלאים שרואים שאין להם מושג מה הם עושים, מציעים עבודה זולה ומסכנים אנשים. אתה רואה את זה על בסיס יומיומי. שוק החשמלאים בישראל פרוץ ממש בצורה קיצונית. בית המשפט לא עושה מספיק, המדינה לא עושה מספיק בשביל לטפל בכל החפרים. הערקה, שזה משהו שהוא מאוד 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 חשוב, חסר במאות אלפי בתי אב בישראל, כי המדינה לא מחייבת אותך. כן. אף אחד לא מחייב אותך היום בבדיקת הערקה או בביצוע הערקה, רק בבתים חדשים. ולכן, המון המון בתים ישנים, אין להם בכלל הערקה. פה מתחילה סכנת נפשות. בקיצור, חברים, אם אתם מזמינים חשמלאי, תוודאו גם שיש לו רישיון, שזה לא ייגמר ככה ולא תסכנו את עצמכם. כשאתם מזמינים חשמלאי, כנסו לאתר של המדינה, יש שם אפשרות לבדוק את הרישוי חשמלאים. כן. שימו את המספר תעודת זהות שלו ותבקשו ממנו לקבל את הרישיון. ושם זה מופיע. כן. ככה תוכלו לוודא שאמת יש לכם חשמלאי מוסמך ומעלה או בעל רישיון למדינת ישראל בתוקף. חשוב מאוד, יוני, תודה. תודה רבה שהיית איתנו עם הדברים האלה. אחר הצהריים טובים. והסיפור הזה גם מגיע לאלמן של שני ברדיצ'בסקי, דני, הוא ביקש מאיתנו לעזור לו להפיץ את הדברים הבאים, הנה. אני בתור אדם שאיבד את אשתי במקלחת עקב חוסר הערכה, רוצה להגיד שהדבר הזה הוא סכנת חיים. אותו בעל בית התקמצן לבוא ולהעביר הערכת תקינה ללא ענישה מרתיעה. סיפורים כאלה ישנו ויחזרו על עצמם ואנשים יאבדו את החיים שלהם בגלל שטויות.